שלום וברוכים הבאים לחברי הדף העסקי פריצות דרך. אני רוצה לברך כל אחד מכם בשנה טובה, שנה של עשייה מבורכת וחג שמח. לכבוד ראש השנה החלטתי לתת מתנה לשלושה אנשים מתוך הדף העסקי. אז מה היא המתנה? המתנה היא אימון. אימון אישי או אימון עסקי או אימון ליחסים וזוגיות. ומה כולל האימון? הוא כולל תהליך שמבוסס על 10 מפגשים שיינתנו בחינם. אז מי יקבל את המתנה? מי שירשם בדף כרגע יהיה ראשון בהרשמה שלו, או חמישי בהרשמה שלו, או עשירי בהרשמה שלו. מה שמבטיח לשלושה מכם לקבל את המתנה חינם. אז למה אתם מחכים? מלאו את הפרטים שלכם כאן למטה עכשיו, ואולי אתם אלה שזוכים. בהצלחה!